שלום לכולם, ברוכים הבאים לבאבלס. אתם יודעים שזה המשחק הכי טוב בזיכרונתי? איתי טוביה. טוביה, תגיד שלום. שלום ויויאן. אז כן, מה את משחקת? באבלס. יונתן, עזוב את הטלוויזיה. יונתן. אז כמו שאתם רואים, אני פרו גיימרית בזה. אני לא יכולה לשחק. אומייגאד, אני נפסלתי בבאבלס. נשחק משחק אחר ששמו אופנועים. I like אופנועים. אומייגאד. אופנועים בערבית. ויויאן, לאן נכנס? הנה אופנועים. סליחה על התקלה חברים. גם ויויאן נכשלת, אתם יודעים. אחלה חרוץ חברים. אז כאן נכדים שלי, אני לא מכנח כאן מאוד סרטון של ויויאן. מי שלא יודע, ויויאן משחקת ביו-יו כל יום עם פרו גיימר. משתיק את המוזיקה. מי שלא שונא אותי, שונא אותי. אז חברים, let's go. חברים, ויויאן אלמליח משחקת במשחק קומדין. אומייגאד, מתתי טוביה, אני מתתי. טוביה. איך מתת? כן, איתה מלית. את לא תאמרי, תפסיקי להגיד את זה. סתום את הפה שלך טוביה. סתום את הפה שלך טוביה, אני עוד שאזיין אותך. סליחה חברים, אני מקללת לפעמים את טוביה כי הוא חבר כה נפלא שלי. אם אתם לא מכירים את טוביה, תנו לייק וסאב. אם אתם כן מכירים את טוביה מהסרטונים הקודמים, אז אתם אוהבים אותי כמו שאני. נכון טוביה? בוודאי. אני כמובן יודעת שאין לכם שום סיבה לפגוע בי, אז אני אוהבת אתכם כמו שאני אוהבת אתכם. ויויאן אלמליח. יואו, טוביה. סתום את הפה. טומבל. פאק טוביה, אני מתתי עוד פעם. טוביה, מה אני אעשה? דבר ראשון, רוצה לעקות טוביה. אנחנו בנות 9. טוביה, אני אסתנט אותך. מצטערת חברים על כל מה שקרה כאן. אני באמת מצטערת. שום דבר ממה שהיה כאן לא היה אמור לקרות. בעצם מאז שהרבצתי לטוביה, החיים פתאום השתפרו. הבן אדם הזה יותר לא מציק לי. צער בעלי חיים. בן זונה. שטוב. מה יש לך? יואו. אתה רוצה מכות? אני לא אזמין אותך לפעם הבאה, יא מניאק. מה? אחי